שלום לכולם, אהלן, מה שלומכם חברים? אנחנו בפרק נוסף של על הכוונת, והיום אנחנו ממשיכים את סרט הפרקים שלנו על האחים המוסלמים. כמו שהבטחתי, אנחנו ממשיכים את הסדרה שכל פעם אני נוגע במשהו שמתקשר לאחים המוסלמים. אז היה לנו את הפרק הראשון, שבעצם עסקנו בעצם איך התנועה הזאת התחילה, איך התנועה הזאת התרחבה, ובעצם הגיע למה שהיום. זה ככה היה באיזשהו ככה פן יותר היסטורי. והיום אנחנו מתמקדים בעצם באזור פעילות מסוים של אחים המוסלמים, ששם הם באמת מאוד מאוד פעילים. זאת אומרת, זה גם מתקשר לפרק הראשון, כי זה משהו שהם עושים במרוצת השנים. אנחנו יכולים להתמקד היום בבריטניה. עכשיו, מי שרואה בכותרת, זה אחים מוסלמים בריטניה עם קשר לחמאס. זאת אומרת, זה גם מתקשר אחד לשני. יש גם פעילות של חמאס בבריטניה, זה משהו שהוא לא מהיום, זה חלק מרשת כזאת שיש להם גם ברחבי אירופה. אפשר לגעת בזה בפרקים נוספים, אבל היום אני ככה אעמוד גם על הקשר בין אחים מוסלמים לחמאס, וגם בכלל מבחינת הפעילות של אחים מוסלמים, איך הם התחילו בבריטניה, מה קורה שם היום. באמת זה נושא מרתק בפני עצמו. רק אחרי מוסלמים בבריטניה, שזה מרכז פעילות מאוד מאוד אקטיבי ופורה שלהם באירופה לצד מדינות נוספות. אבל אנחנו היום מתמקדים באי הבריטי. אז באמת בריטניה היא שימשה במשך הרבה מאוד שנים, כמו שאמרתי, למרכז פעילות של האחים המוסלמים באירופה. באמת התנועה יש לה שם השפעה. זאת אומרת, גם בעניין, אנחנו דיברנו על אסלאם פוליטי, אז גם בעניין של אסלאם פוליטי, גם בפן התקשורתי, וגם מבחינה כלכלית, שזה משפיע על המוסלמים או חברי הקהילות המוסלמיות בבריטניה. אז איך הם בעצם בכלל התחילו? אז כמובן אחרי מה שקרה במצרים, מהפכת הקצינים החופשיים בשנות ה-50, של נאצר וחבריו, אז הרבה פעילים של האחים המוסלמים הם עברו לאירופה. אחד המקומות שהם הגיעו, הם הגיעו לאי הבריטי. עכשיו, לא רק ממצרים, זאת אומרת, היו הרבה מאוד מהגרים שהגיעו בשנות ה-50, גם מדינות אחרות. אני אמרתי הרי בפרק הראשון, אז מי שאגב לא צפה מוזמן באמת לצפות. אני דיברתי על זה שהתנועת האחים המוסלמים, שהיא כמובן חסן אל-בנה הקים אותה במצרים, כן? ואחר כך התנועה הלכה והתרחבה ברחבי המזרח התיכון. בגלל זה ראינו אפשר לראות בשנות ה-50 שחלק מאותם פעילים, חלק מאותם אנשים שמשתייכים לתנועה, אותם אסלאמיסטים, הם מגיעים גם מאזורים אחרים במזרח התיכון. זאת אומרת שהם הגיעו גם מעיראק, מסוריה, ירדן, אלג'יריה, טוניסיה וכולי. ובאמת ככה הצליחו להקים קהילה ומרכזים אסלאמיים ברחבי הממלכה, כן, ברחבי בריטניה. והם יהיו בעיקר בערים המרכזיות. זאת אומרת, זה כמובן התחיל בעיקר מהערים הגדולות. ניקח את לונדון, בירמינגהם, מנצ'סטר וכולי. ככה זה עבר ממש כמה דורות קדימה. אנחנו מדברים היום על תנועה שהיא הרבה יותר גדולה, ויש כמובן אחרי הדור השני והדור השלישי. הדור השני והשלישי כבר הצליחו ממש להתברג, ב... אפשר להגיד, בתרבות הבריטית. זאת אומרת, מעבר לזה שהם התקדמו בתנועה, הם קיבלו כל מיני תפקידים שונים מבחינת ניהול של המוקדים, של המרכזים האסלאמיים, אבל הם גם שלטו בשפה האנגלית וגם בתרבות הבריטית. זאת אומרת, הם ממש השתייכו למדינה עם הפן האסלאמיסטי, וזה מוטיב שהוא חשוב, שאיך הם בעצם נטמעים בחברה, חלק מאותו ג'אד שקט שאני מדבר עליו. ואפשר לראות את זה מאוד יפה, איך זה התנהל בבריטניה, ובעצם מתנהל עד ימינו אנו. ואנחנו רואים את ההשפעה שלהם, שאיך זה התרחב בכל מיני תחומים, ואיך הם איחדו את זה, משהו שיתאים לקהילה שלהם כדי להגדיל את הקהילה, להגדיל את ההשפעה שלה, אבל בשקט, מה שנקרא. אפשר לראות את זה גם בתחום החינוך. זאת אומרת, אפשר לראות את זה בין הדרשנים שהפיצו את המשנה שלהם במסגדים.
אפשר היה לראות גם בספרי הלימוד, בבתי הספר, וגם בכל מיני מרכזי תרבות. כמובן לצד המסגד יש תמיד את המרכז התרבות המוסלמי, ומי שיודע, מי שיצא לו לשים לב, אז באמת ספרי הלימוד האלה, מי שנתקל בזה, הם מלאים בחומר תעמולתי, מלאים בחומרים אנטישמיים, דברים שזה באמת לא רק נגד יהודים, זאת אומרת, נגד הרבה מאוד ערכים מערביים שאנחנו מכירים, שזה ממש הולך ומתנגד. ותחשבו שהדברים האלה ספרי לימוד, שזה מועבר לילדים. אתם יודעים, אנחנו מכירים את זה מהפלסטינים, אני לא מחדש פה, שאנחנו מכירים את זה ממה שקורה אצל הפלסטינים, ממה שקורה בחינוך החמאסי ברצועת עזה, מה שהיה לפחות עד עכשיו. אנחנו תכף נראה מה יהיה בהמשך, מאמין שזה משהו שלא הולך לשנות בקרוב. אבל אם ניקח את זה גם, מה שהכי מוסלמים, שוב, אנחנו יודעים שחמאס זה ביי פרודקט, כן? זה תוצר של אחים מוסלמים, אבל אם אנחנו נתקן באחים מוסלמים באירופה, אז באותם מרכזים, משהו שבאמת, איך הם מנהלים את הקהילות שלהם, אז מעבר לחומרים האנטישמיים, מעבר לחומרים האסלאמיסטיים הקיצוניים, שזה מושרש באמת בדור הצעיר, ואז מעבר לזה, זה גם אלימות נגד נשים, גם אלימות נגד קהילת להט"ב, וכמובן, מן הסתם, נגד כופרים, שזה כולל יהודים ונוצרים כמובן. זה חלק מהאסטרטגיה של אחים מוסלמים, איך להשריש את זה ולהנחיל את זה בבתי הספר. וזה הגיע עד לרמה שהם קיבלו כך הרבה אמנציפציה לעשות את כמעט מה שהם רוצים, לפחות בתחום החינוך. וזה דברים שזה הולך כמובן, זה באופן מדורג, כן? זה משהו שמדברים פה על תהליך של שנים, אבל זה הגיע למצב שהם יכולים לאסור לימוד של תכנים שלא לא נראה להם. בסדר? שנחשב משהו שהוא לא מוסלמי. אז למשל, יש ספרי לימוד שבכלל לא מציינים חגים נוצריים. אנחנו מדברים על ספרי לימוד, שכן, ספרי חינוך לאוכלוסייה שחיה בבריטניה, מדינה שעד בינתיים רובה ככולה מדינה נוצרית, וחברי הקהילה המוסלמית לא מתחנכים על פי הערכים של המדינה שבה הם חיים. תחשבו, זה עשרות שנים, אנשים חיים במדינה הזאת, והם גדלים בכלל, אה, בכלל שמבחינתם, מבחינת התכנים, זה כאילו לא קיים. תחשבו, חגים נוצריים זה לא קיים, כל הנושא של חינוך מיני וכולי, כל מיני עוד דברים בכלל היסטוריים, מונחים בכלל שהם היסטוריים, מבחינת הרבה מאוד ספרים, מבחינת הרבה מאוד תכנים חינוכיים לא קיימים. ופה נוצר איזשהו דיסוננס בין מה שהם רוצים להנחיל לאנשי הקהילה שלהם מגיל מאוד מאוד צעיר. תחשבו על זה, ילד שגדל בקהילה כזאת, באיזה צורה הוא גדל ועל פי אילו ערכים הוא מתחנך, ועל פי איזה ידע הוא מקבל ואיזה כישורים וכולי. וככה בונים את האנשים האלה ממש כמו אנשים לא מודעים לכל הסביבה שיש מחוץ לקהילה המוסלמית, כאילו זה משהו שהוא לא קיים, ואם זה קיים אז זה משהו שהוא לא נכון מבחינה דתית. מן הצד השני, שוב אני מזכיר, הם חיים בבריטניה, ובריטניה כמדינה, כן, מדינה מערבית מתקדמת, שמקדשת את מה שנקרא התרבות הפוליטיקלי קורקט, שתבינו איך הגורמים כאלה, כאחים מוסלמים, מנצלים מנצלים את את הערכים המערביים, מנצלים את הכלים של מה שנקרא של הכופרים, כן? וכדי בעצם להחליש את החברה המערבית. אז שוב, אז החברה הבריטית היא חברה שבאמת מקדשת את הפוליטיקלי קורקט, וזה מנוצל על ידי גורמים אסלאמיסטים, כי בעצם הם לא, החברה הבריטית לא יכולה להתנהל ולהאשים אותם בכל מיני דברים. זה מאפשר, תחשבו, נוצר איזשהו פער כזה, יש מין ואקום כזה, שפה האחים המוסלמים יכולים להנחיל את הפעילות האנטי-מערבית שלהם. ובעצם באופן גלוי,
יכולים לפעול נגד הערכים של הממלכה הבריטית. תחשבו, זה תהליכים שככה זה מתחיל. זה מתחיל מהדברים האלה, ובעצם, תחשבו, הם באופן גלוי, אתם יודעים, מעלים תכנים, או מתבטאים בצורה גלויה נגד מערב, נגד המערב, נגד הכופרים, כן, נגד יהודים, נגד נוצרים. למה לחגוג חג מולד זה לא בסדר? למה אסור שיהיה לך עץ חג מולד בבית וכולי? ומצד שני, אין ביקורת, או לפחות אסור להעביר על זה ביקורת, כן? זה כי אז אתה בעצם נקרא אסלאמופוב. והם גם, כדי להילחם במי שכבר פותח את הפה שלו, אז הם כבר מיד, האסלאמיסטים, כן? מיד כבר מקטרגים אותו כאסלאמופוב, ומי שמתבטא נגדנו, לא, זה אסלאמופוביה, והם הקורבנות, אוקיי? בעצם הם הקורבנות, הם מיעוט בחברה כופרת, בחברה מערבית, שלא מתייחסת אליהם בכבוד וכולי, כשזה בעצם הפוך. אז זה חלק מהמשחק, שזהו משהו שהוא עשרות שנים, כן? זה לא משהו שהוא רק מהיום, שהיום אנחנו רואים את זה יותר פתוח, כי אנחנו בגלל הרשתות החברתיות, הדברים האלה יותר פתוחים, אנחנו גם רואים את ההתבטאויות, אבל זה היה קיים עוד הרבה מאוד לפני. עכשיו, אותו מרחב פעולה שבעצם נוצר, הם ככה יכולים לפגוע, אוקיי, או בעצם לפגוע, לאיים על ערכי הדמוקרטיה שאנחנו מכירים, כן? יש מין, הם מנצלים את הפער הזה של בין אותם ערכי דמוקרטיה, אותם ערכים ערביים שכולנו מכירים, שכולנו התחנכנו על פיהם, לבין מה שהם עושים, ואם אתה מתנגד לזה אתה נקרא אסלאמופוב. או בעצם בין זה לבין בין ערכי הדמוקרטיה תיקחו את זה לאסלאמופוביה. וחבר'ה, בוואקום הזה שנוצר, הם בעצם מכניסים המון המון תכנים אנטי-מערביים, שמעודדים לעשות ג'יהאד. עכשיו, לאו דווקא רק בג'יהאד של, אתם יודעים, אחים מוסלמים להבדיל מדאעש או אל-קאעידה, מכל הארגונים הסלפיסטיים. כשאני אומר ג'יהאד, אז זה לא ישר לבוא ואוקיי, תפגע בנוצרי הראשון שאתה רואה מולך, או ביהודי הראשון וזה, אבל הם כן מודדים ג'יהאד של למה האסלאם צריך לכבוש, לצורך העניין, עוד יעדים. למה האסלאם צריך לכבוש את אירופה? למה צריך שתהיה חליפות אסלאמית? בסדר, זה, הרטוריקה היא שונה. אוקיי, אני כבר גם כתבתי הרבה יודעים, על ההבדל בין סלפיסטים לאחים מוסלמים, שמבחינת נקרא לזה ההתפשרות, או מבחינת ההתנהלות מול הכופר, כן? וגם נושא של התקיע, וגם יש חלק מהעניין שכמובן שמבחינת הג'יהאד אתה לא פועל עד שאתה לא חזק מספיק של לעשות משהו. זה מתקשר הרבה מאוד דברים, כמובן שקח את זה למקומות אחרים, אני פשוט לא רוצה לסטות מהנושא, אבל כן, גם זה קשור ל-7 באוקטובר, שזה עניין של חלק מג'יהאד, שאתה לא פועל עד שאתה לא מרגיש שאתה מוכן, שאתה חזק. אם כל אתה חלש יותר, מרגיש שאתה חלש יותר, אתה לא פועל. וזה חלק מהעניין של אותו ג'יהאד שקט, אני חוזר לנושא שלנו, של אותו ג'יהאד שקט של האחים המוסלמים, והם, זאת אומרת, במקום לעשות את זה בדרכים של פשוט לבוא ולעשות פיגוע באיזושהי עיר אירופאית גדולה, או באיזשהו חג נוצרי כזה או אחר, כן, כמו שאנחנו ראינו את זה בגרמניה, ראינו את זה בברלין לפני 8 ו9 שנים, 8 שנים, סליחה, ראינו את זה בחג המולד. לעשות לא את הפיגועים האלה, אבל בעצם כן לפורר וכן לפגוע לאט לאט בחברה המערבית הכופרת, שוב, אני אעשה את המרכאות האלה, הכופרת מבפנים. מבפנים, אתה מפורר את החזק מבפנים עד אשר אתה אה, כבר תהיה יותר חזק, כבר יהיה לך. עכשיו תחשבו שכל אותו זמן, למה זה גם נורא מתוחכם? כי כל אותו זמן שככל שהם בעצם עובדים לאט לאט, לפורר לאט לאט מבפנים, הם מתחזקים ומקבלים עוד ועוד זכויות. אפשר לדבר על זה שהקהילה הולכת ומתרחבת, כן, מבחינה דמוגרפית, זה מטורף, אנחנו יודעים כמה הם מתרבים לעומת החברה האירופאית, וניקח את בריטניה לדוגמה, או מדינות אחרות, בלגיה, צרפת, גרמניה וכדומה, הולנד. אנחנו יודעים גם
שהקהילות המוסלמיות מתרחבות על חשבון הקהילות, או נקרא לזה האוכלוסייה המקומית, האוכלוסייה הבלתי מהגרת של אותה מדינה. תוך כדי שהם מתחזקים, אז מה שדיברתי עליהם לגבי החינוך, ומקדמים את החינוך ואת הערכים האלה כל אותו זמן, כן, שהם מפוררים את החברה הזאת מבפנים, מבלי שתהיה איזושהי ביקורת, אפשר יהיה לעשות עם זה משהו. אחרת, זה אסלאמופוביה. אבל הדברים האלה, זה יושב, וזה מאוד מעניין לראות איך הם באמת בתהליכים מאוד מאוד איטיים, כל פעם בעצם מצליחים לקדם את האג'נדות שלהם, וזה חלק מג'יהאד שהוא באמת מאוד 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 מתוחכם, והם גם מקדמים אנטישמיות, כן? זאת אומרת, על סמך ערכי הג'יהאד, על סמך אותו חינוך, אותם תכנים שהם אנטי-מערביים, כן? זה גם מודדים ג'יהאד, זה גם חלק יש גם בתוך התכנים האלה יש גם מסרים שהם תעמולתיים, אנטישמיים, וזה כמובן מתיישב גם עם תנועות אחרות, ארגונים אחרים, וגם כמובן חמאס, יש בדברים האלה. עכשיו, אפרופו חמאס, אז באמת במהלך שנות ה-90, אז זאת אומרת, האחים המוסלמים הלכו והתפתחו בבריטניה, כן, הם התחילו משנות ה-50, אני מזכיר לכם, במרוצת השנים, עברו איזה 30 או 40 שנה, והצטרפו חבר'ה מהחמאס, אנשים אחרי שהוקם חמאס ב-87, אחרי שהייתה האינתיפאדה הראשונה, חלק מהאנשים שגורשו, חלק מהאנשים שהצטרפו בעצם אחרי שהם עברו בכל מיני מקומות במזרח התיכון, הצטרפו אנשי חמאס, פלסטינים, כן, הגיעו לאי הבריטי, רבים מהם הגיעו מיהודה ושומרון, אין לי את המספרים המדויקים, אבל הגיעו מיהודה ושומרון, הגיעו גם חבר'ה שהם עזתים. כמו שאמרתי, חמאס, ביי פרודקט של האחים המוסלמים, או בעצם אם תרצו זה הענף הפלסטיני של תנועת האחים המוסלמים, והם ניצלו את זה, אפשר להגיד עד הסוף, גם היום, מנצלים את זה עד תום, את חופש הפעולה שהתנועה הזאת זוכה בבריטניה. אנחנו רואים את הפעילות הענפה, שוב אמרתי, אי אפשר להעביר אליהם ביקורת, או לפחות אתה מוגבל בלהעביר אליהם ביקורת, וחמאס מנצל את זה גם. מנצל את זה כבר 30 שנה. בסדר? זה לא משהו שהתחיל מעכשיו, לא משהו שהתחיל לפני 7 באוקטובר, לא משהו שהתחיל לפני, גם באינתיפאדה השנייה, התחילו כבר קודם, התחילו בשנות ה-90. כבר אז התחילה הפעילות של חמאס. ושוב, הם מנצלים, כמובן אמרתי, גם החמאס, כחלק, האנשים האלה כאילו, כביכול מצטרפים לתנועת אחים המוסלמים, מנצלים את חופש הפעילות ואת נקרא לזה, הסובלנות הפוליטית שבה הם נמצאים בבריטניה, וזה מכסה עליהם כאנשי חמאס. ככה בעצם לדוגמה, אני אתן לכם איזושהי דוגמה לגבי זה, תחת החסות של אחים מוסלמים, חמאס קידם במהלך שנות ה-2000, זה התחיל לדעתי לפני 2010, שנושא של המשטים. בסדר? אנחנו זוכרים את המאבי מרמרה כן, מטורקיה, אבל המשטים האלה, זה התחיל עוד לפני, לפחות כל הפרויקט הזה של להוציא בכלל משטים, מקומות באירופה, ביניהן בריטניה, תיכוניות סקנדינביה, גם זה היה בהולנד, שם יש נציגים, לא חסר. עכשיו, מי שאז היה חלק מאותו פרויקט, תכף מכירים את השם, היה את החבר הפרלמנט הבריטי לשעבר, איש שמאל קיצוני, ג'ורג' גלווי, באמת שהיה תומך גדול מאוד עד המלחמה בערבים, בפלסטינים, בחמאס, מה שאתם רוצים. הוא משהו אמר לאחרונה שהוא לא יתמוך יותר בגלל שהוא חשב שלאור המצב ובעצם לאור ההצלחה הצבאית של ישראל, אני לא אתייחס פה לנושא של הפסקת האש וכולי, אבל הנושא של הסכם הפסקת האש שראה את הפעילות של ישראל והערבים אכזבו אותה והוא לא מוכן לתמוך באמת או משהו כזה. זאת אומרת, זה לא מאהבת ציון, זאת אומרת, זה האיש. אז זו מילה, עכשיו זה איש, הוא היה איש פרלמנט
והוא לקח חלק חשוב בפרויקט הזה של המשטים, והוא היה חלק מארגון שנקרא ויבה פלסטינה. אנחנו רואים איך זה התחבר, איך חמאס, אחים מוסלמים התחבר עם שמאל קיצוני בריטי. כמו שאמרתי, לחמאס אין נוכחות רשמית בבריטניה, זה הכל תחת החסות של האחים המוסלמים. אבל מה שחמאס ידע לעשות במשך בעצם משנות ה-90, ידע להקים את העמותות צדקה האלה שאנחנו מכירים בהסוואה, כדי לקדם את האג'נדה האסלאמיסטית שלו. אה, ככה במסווה של האחים המוסלמים הוקמו כל מיני ארגונים כאלה, עמותות של תמיכה בזכויות הפלסטינים וכולי, שבהם ישבו ויושבים עד היום פעילים מרכזיים של חמאס בבריטניה. אחד האנשים האלה שישב שם, מוחמד סוואלחה, שהוא היה חבר לשעבר בלשכה המדינית של חמאס, ובעצם מי שסייע להקים את תשתית הטרור של חמאס ביהודה ושומרון. כן, האיש הזה התברג יפה מאוד בפעילות של האחים המוסלמים בבריטניה, ואותו סוואלחה הוא הקים עם עוד כמה חברים את הארגון שנקרא MAB, זה האגודה האסלאמית בבריטניה, שזה סוג של NGO כזה, שהם הקימו ב-97, שהוא מזוהה מאוד עם חמאס מן הסתם. והארגון הזה התחיל את הפעילות הציבורית שלו ב-2002, הם הצטרפו להפגנות של הזיתים הפלסטינים, כן, תקופת האינתיפאדה השנייה, והם גם משלבים ידיים מן הסתם עם תנועת ה-BDS בבריטניה, והם גם מצטרפים חלק מהפעילות שלהם, מנסים כמובן לשכנע כל מיני גורמים ביטחוניים או פוליטיים בבריטניה, קשרי מסחר, ביטחון, קשרים צבאיים עם ישראל וכולי. וכמו שאמרתי, ה-MAB הוא באמת ארגון שקשור באופן ישיר לחמאס. מעבר לזה שאותו סוואלחה, שהוא אף עמד, זאת אומרת, בראש ה-MAB, כן? בין 99 ל-2007 הוא היה ראש ארגון ה-MAB, והוא באמת, בעצם זה, הוא הדמות, אותו סוואלחה, הוא הפך את ה-MAB לאיזשהו גוף דומיננטי בפעילות של אחים מוסלמים, ומאידך גם מבחינת הפעילות, הדה-לגיטימציה של ישראל באירופה. זאת אומרת, אם ניקח, יש כמובן ארגונים אחרים שקשורים, אבל אותו סוואלחה ידע איך באמת להתסיס את זה מבריטניה, ואחר כך זה התפשט ברחבי אירופה. אז סוואלחה, זאת אומרת, הוא עזב את יהודה ושומרון באזור 89-90, אבל הוא שמר על קשר עם החבר'ה מחמאס, וגם עם אנשים, זאת אומרת, חבר'ה מחמאס מיהודה ושומרון, וגם מעזה. והוא הגיע בכלל עם מסמכים מזויפים לבריטניה, הוא עסק הרבה מאוד בגיוס כספים, גם בארצות הברית וגם בבריטניה. הוא התחיל עם כל משלחות הסיוע לרצועת עזה. זאת אומרת, הוא עשה את זה כבר באמת במשך 25 שנה. סליחה, עשה את זה במשך הרבה מאוד שנים, יותר מ-25, 30 שנה. באמת איך לסייע וגיוס כספים. תחשבו כמה כסף האיש הזה גייס. והוא אגב חזר להיות חבר בלשכה המדינית של חמאס ב-2013, והוא הצטרף למשלחת של חמאס לרוסיה, רשות מוסא אבו מרזוק, שמות מוכרים, ועוד אחד מוכר שכבר לא איתנו, תודה לאל, סלאח אל-ערורי. אז גם סוואלחה היה איתם באותו מפגש עם פוטין ברוסיה, ומה שבעצם קרה עם זה שככה גם התגלה הקשר שלו לחמאס. זאת אומרת, אם הוא פעל בהסוואה עד אז, עד הביקור ברוסיה, לא ידעו שהוא מקושר לחמאס. מ-2017 הוא ככה בעצם חשף את עצמו, אם ביודעין או לא ביודעין, והוא בעצם קושר מיידית לחמאס, היה בעצם עם ההנהגה החמאסית, לא יותר מזה. אבל זאת אומרת, הוא איפשהו, זאת אומרת, הוא ניסה אחר כך קצת להוריד פרופיל, ניסה קצת להצניע את הפעילות שלו, כדי למנוע צעדים משפטיים, כי כבר אז בבריטניה חמאס הוגדר כבר כארגון טרור. אני חושב שחמאס מוגדר, לדעתי, מ-2001 מוגדר כבר כארגון טרור.
סליחה, זאת אומרת, הם עשו הפרדה, זה הזרוע הצבאית של חמאס. אז אגודת א-דין אל-קסאם, הם הוצאו מחוץ לחוק ונכנסו לרשימת ארגוני הטרור בבריטניה, רשימה של ארגונים שאסורים בבריטניה. ובגלל זה הוא אחר כך בעצם כדי למנוע כל מיני צעדים משפטיים ולקשר אותו לאל-קסאם, אז הוא ככה ניסה איפשהו להוריד פרופיל, אותו סוואלחה, ובן אדם נוסף, חוץ מסוואלחה, היה גם את, אנחנו רואים זאת אומרת, אנחנו רואים את הפעילות הזאת של אותם אנשי חמאס שהתברגו בחיים המוסלמים, ואחד האנשים שהם, אחד הפעילים הגדולים עד היום, נראה לי גם שם קצת מצלצל מוכר לאנשים, הוא זוהר ביראווי, שהוא היה גם מנהל ה-MAB בין 2001 ל-2003. ביראווי גם הוא הגיע משנות ה-90, והוא הצטרף גם לארגונים אחרים שעסקו גם בנושא החינוכי, וגם גייס כספים לחמאס. ביראווי אגב הוא איש עד היום הוא עוסק בארגון של משטים לעזה. האיש הזה השתתף במאבי מרמרה, כן, במשט של המרמרה במאי 2010, ובכלל, מאז פרוץ המלחמה, הוא גם מתעסק בכל מיני ספינות סיור במרכאות שיגיעו לעזה. זה האיש. עוד איש מפתח שהוא עזאם אל-תמימי, יליד חברון, שהוא היה איש אחים מוסלמים בירדן. לאחר מכן הוא הגיע לבריטניה, הצטרף לסוואלחה וכל החבר'ה, הוא הצטרף ל-MAB. עכשיו אותו תמימי, הוא נחשב למקורב של משעל, כן? של בכיר חמאס ח'אלד משעל מיודענו, דמות מאוד מרכזית בכל ההגות האסלאמיות, מופיע בהרבה מאוד אירועים. הוא גם, אותו תמימי, הופיע בפני אגודות סטודנטים מוסלמיות, זה מאוד מאוד חשוב. הוא מופיע בפני סטודנטים מוסלמים ברחבי המדינה. תחשבו איזה תכנים האיש הזה מעביר. יש לי פה אגב כל מיני מתבטאויות שלו, כל מיני פנינים שהאיש הזה הוציא. אה, אז למשל ב-2010, סליחה, לפני, בתקופת האינתיפאדה השנייה, תמימי הביע, זה בן אדם שמדבר עם סטודנטים, כן, עם אנשים שהם חבר'ה צעירים, בדיוק בגילאים שאם אתה אומר להם דברים כאלה, מחר אנחנו יכולים ללכת לעשות עם זה משהו, אנחנו מכירים את זה. אתה מבין את מידת ההשפעה. עכשיו, זה חבר'ה סטודנטים שהם מוסלמים, זה אגודות סטודנטיות מוסלמיות, הם כבר גדלו על ברכי אותם תכנים אנטי-מערביים, ג'יהאדיסטים, כמובן אנטישמים על הדרך, וכמובן אנטי-ישראלים, והוא תמך פומבית, כן, פומבית, בערבית, בפיגועי התאבדות, בזמן האינתיפאדה השנייה. הוא אמר, הוא בכלל, הוא גם השווה בין הציונות לנאציזם. ואפרופו היכולות שלו, יכולות ההשפעה שלו על הדור הצעיר והשכנוע שלו, אז הוא אמר בהרצאה של 2010, ככה, כביכול בשיא התמימות, שתבינו את הנדסת התודעה, תבינו את הרטוריקה של האיש. אני מצטט. זה מההרצאה של תמיר ב-2010. היום חמאס נחשב לארגון טרור, כי זה מה שהאמריקאים והישראלים והפוליטיקאים הפחדנים של אירופה רוצים. אבל מה כל כך טרוריסטי בזה? אז זה, שתבינו את העמימות הזאת כביכול, וזה לא נפל על אוזניים ערלות. זאת אומרת, אותם סטודנטים בהחלט הסכימו והטמיעו את המידע הזה, ומבחינתם, מי שקורא לחמאס ארגון טרור הם טרוריסטים בעצמם כביכול, במרכאות, כן, ככה הם מסתכלים על ישראל וארצות הברית. עכשיו, הוא לא הסתפק בזה, זאת אומרת, אותו תמימי, שיש לו כושר השפעה ושכנוע כמו שאנחנו רואים, הוא הקים ערוץ טלוויזיה שנקרא אל-חיוואר. וזה סוג של, אם תרצו, סוג של כזה אל-ג'זירה בקטנה, כי זה גם משמש כזה כשופר של חמאס ואחים מוסלמים, מפיצים כמובן תעמולה אנטי-ישראלית,
ואם אנחנו כבר מדברים על פעילות, אז זה פעילות שהיא קיימת עד היום, כן? זה משהו שהוא התחיל את זה באזור בין 2006 ל-2010, פלוס מינוס, וזה משהו שנמשך עד היום, אז תארו לכם מה האיש הזה ומה הערוץ שלו, מה הם אמרו אחרי השביעי באוקטובר, ובזמן של המלחמה. אז אגב, אותו תמימי אמר שבשביעי באוקטובר חמאס פגע רק באנשי צבא, וכל האזרחים שנחטפו, כן? כל האזרחים שנחטפו, עונו, נאנסו וכולי, כן? הוא אמר, כל האזרחים שנתפסו או נפצעו, זה לא נעשה על ידי חמאס. פשוט מאוד. זה, זה האיש, ותחשבו כמה השפעה יש לאיש הזה על הדור הצעיר, לא רק בבריטניה, בכלל. שוב אמרתי, בריטניה כמוקד פעילות של האחים מוסלמים, תחשבו כמה השפעה יש לזה על מוסלמים ברחבי אירופה, רק באירופה. ובעזרת הרשתות החברתיות, ובכלל בעזרת המדיה, תחשבו כמה זה מופץ גם ברחבי העולם. ואלו הם האנשים שבעצם מחזיקים גם את הפעילות של האחים המוסלמים, זה הולך יד ביד ביחד. ואותם אנשי המפתח מנהלים, אם דיברתי על כל מיני נושא של משטים, אם מדובר על ערוץ תקשורת שיש להם, על חיוואר, ופעילות שהם כבר קיימת כבר מעל 30 שנה, והחיבור שלהם, כמו למשל לאותו משעל, והחיבור הישיר לחמאס, זה אנשי חמאס שהם היו ביהודה ושומרון, היו בעזה, ופשוט העתיקו את הפעילות שלהם לאירופה, ואי אפשר להגיד להם שום דבר. או בוא נגיד, הם יכולים להגיד שהם אנשי אחים מוסלמים, כמו שאמרתי, הם תחת המעטה של אנשי אחים מוסלמים, אתה כביכול לא יכול לגעת בהם, למרות שחמאס הוצא מחוץ לחוק בבריטניה. וחמאס עצמו, כן, הארגון עצמו, שהוא מוגדר מנובמבר 2021 כארגון טרור בבריטניה, וכביכול אותם אנשים שמקושרים לחמאס הם תחת איום של בעצם הקפאת נכסים או סנקציות כלכליות, אבל אנחנו רואים שעדיין יש עם זה בעיה, והאנשים האלה עדיין פעילים, והם בעצם משתמשים בתעמולה קיצונית ומתוחכמת, והם עדיין מצליחים כן להפיץ את משנתם הקלוקלת, האנטישמית, וחלק מזה זה אותם סיסמאות שאנחנו מכירים של אחים מוסלמים ואנשי חמאס ביניהם, או למשל אל-אסלאם הוא אל-חל, האסלאם הוא הפתרון. עכשיו אנחנו אומרים האסלאם הוא הפתרון, אבל בעצם למי הפתרון הזה? למערב זה בטוח לא. זה הפתרון שהוא מיועד למוסלמים. עכשיו, הבריטים הם כבר ב-2014, זאת אומרת אנחנו מדברים 3 שנים אחרי תחילת האביב הערבי, ואחרי שהם בעצם ראו מה שקרה במצרים, אני מזכיר, ב-2011 שהודח שלטונו של מובארק, עלה מורסי, איש אחים מוסלמים, שאחר כך א-סיסי, שנשיא מצרים כיום, עשה הפיכה צבאית והעיף את האחים המוסלמים, הכניס אותם לכלא, מורסי הודח, והבריטים ראו את זה מהצד, הם הבינו שיש להם פה חבית של נפץ, זאת אומרת, הם הבינו את זה כבר לפני יותר מ10 שנים, היום 2025, הם הבינו את זה איפשהו באזור 2014, הם הבינו שיש פה איום על ערכי הדמוקרטיה של הממלכה הבריטית. ובעצם כמו שם מדינות המערב, הם ראו איך אחי המוסלמים לא באמת מביאים איזשהו שינוי במצרים. בשבילם זה היה בעצם מיקרוקוסמוס של הבעיה של אחי המוסלמים, מה שהם רואים באירופה, או ברחבי המזרח התיכון. הם הבינו שלא מביאים בעצם שינוי, והם הטילו ספק בכלל בכוונות, שהם בכלל לא רוצים שינוי, לשפר את המעמד של העם שלהם, ולא בעצם לקדם ג'יהאד, ובעצם להקים איזושהי חליפות אסלאמית. מבחינת הבריטים הסיוט שלהם שהקימו חליפות אסלאמית בבריטניה, וככה הם בעצם הבינו שהם בעצם מקדמים פעילות קיצונית בתוכם, והם בעצם הם צריכים לעשות עם זה משהו, ובעצם זה סיסמה שאומרים האסלאם הוא פתרון, היא לא ריקה מתוכן, זה אומר משהו, זה פתרון שהוא למוסלמים,
ובעצם מתחיל את הסיבוך ואת הבעיה למערב. עכשיו, אתם יודעים, לצד אותה פעילות של אותם מוסלמים, עכשיו דברים שאנחנו רואים את זה, מי שעוקב, רואים את זה ברשתות, רואים את הפעילות של האסלאמיסטים, איך זה בא, איך זה הולך יד ביד עם אותו שמאל קיצוני, עם התנועות הפרוגרסיביות, עם התנועות של אנטי-ישראליות, עם אותם חבר'ה של BDS, הרבה מאוד חבר'ה צעירים, הרבה מאוד סטודנטים, תנועה של סטודנטים שראינו את ההפגנות וכולי. לצד זה יש גם עלייה מדאיגה, שבבריטניה, אנחנו מדברים על בריטניה היום, אז זה הגיע לרמות שיא מבחינת התקריות האנטישמיות. זאת אומרת, תקריות אנטישמיות, זאת אומרת, זה כולל לדעתי לא רק פגיעה פיזית ביהודים, אבל איום על יהודים, התבטאות נגד יהודים, ומאוקטובר 23, כן, מ-7 באוקטובר, הייתה עלייה ב-2024, תקשיבו טוב, של 147%. אני הסתכלתי להוציא באמת לראות מה הייתה העלייה של הזה, 147%, וזה מספר שתחשבו, זו עלייה שהיא מטורפת, אבל היא לא מתחילה ב-7 באוקטובר, חברים. היא מתחילה בשנות ה-90. היא מתחילה, אם תרצו, עוד בפעילות הקודמת, השורשים התחילו מהאחים המוסלמים. חמאס שם את האג'נדה שלו על זה, הוסיף את האג'נדה שלו לכך, זה לא שלפני זה הם היו פחות קיצוניים. חמאס שם את האג'נדה שלו, זה חידד יותר את האנטי-ישראליות, אה, ואנחנו רואים שזה התחיל בממוצע של 30 שנה, האנשים האלה, והיום אנחנו רואים את ההפגנות האלה, אם לא חסמו אותם לפני, אז היום זה כבר נהיה, האוכלוסיות הן יותר גדולות, אנשים שמרגישים שיש להם יותר כוח, אותם מוסלמים בבריטניה, יודעים שלא ייגעו בהם זה, ואחרת יחשב כאיסלאמופוביה, וכמו שאמרתי, ככה מנצלים את הערכים הדמוקרטיים של המערב כדי לקדם אג'נדה קיצונית. בבריטניה, חברים, אם אני ככה מסכם את מה שאני ככה דיברתי היום, אני חושב שבריטניה נמצאת בסכנה, כמו גם צרפת, גרמניה, הולנד, בלגיה. אני בטוח שמה שאני אומר פה זה דברים שכבר שמעתם לפני כן. אבל באמת, בתור כמדינה ליברלית, שכנראה היום הליברליות נמצאת על כרעי תרנגולת, ודווקא המדיניות הליברלית שלה, מה שאולי לא מבינים, שזה תורם לפעילות האנטישמית והאנטי-המערבית. הם פשוט תורמים לזה על זה שהם מדיניות של פתיחות, של קדמה, של ליברליות, של לקבל את האחר ולא לא להעביר ביקורת, להיות פוליטיקלי קורקט. זה דווקא מקדם את מי שיוצא נגדם, את האויב שלהם, מקדם את הפעילות האנטי-מערבית המוגברת של אותן קבוצות אסלאמיסטיות, ביניהן כמובן נקרא בראשן אנחנו מוסלמים, חמאס, קבוצות אחרות שהן קצת פחות רשניות, אבל אחים מוסלמים זה איפשהו הארגון גג שמכסה על כל הדברים האלה. הוא בעצם מלכד את כל הפעילות האסלאמיסטית הזאת, שהיא, אה, אנחנו רואים את זה היום, זה כביכול אנטי-ישראלי ואנטישמי, אבל זו פעילות שהיא אנטי-מערבית פר אקסלנס, וזה משהו אולי הבריטים לא מבינים עד איזה רמה זה מגיע. וזה בא גם על חשבון המאזן הדמוגרפי, זאת אומרת, זה משהו שגם משתנה. המאזן הדמוגרפי בבריטניה הולך ומשתנה. כמו שאמרתי, קהילות המוסלמיות הולכות ומתרחבות. אנחנו רואים את זה בחוצות הערים. מי שהיה בבריטניה יכול לראות את הנוף הדמוגרפי במרחב הציבורי, שהוא הולך ומשתנה. אנחנו רואים יותר אסלאמיסטים, פחות גורמים מערביים, וזה הולך ומשתנה, והם מקבלים יותר ביטחון, יותר כוח, בגלל שהם יודעים לא ייגעו בהם, ותמיד יכולים לתת תירוץ כזה או אחר, שלא, זה אנטי-ישראליות וזה אנטי-ציונות, וזה לא נחשב אנטישמיות וכולי, ואם אתה אומר לי ככה, שאתה בעצם נגד פעילות אסלאמית, זה אומר שאתה אסלאמופוב. זה אסלאמופוביה, ואתה אסור לך לגעת בי וכולי. והדברים האלה אחר כך משפיעים גם, זאת אומרת, והם גם על זה בונים, זה מחזיר אותנו לאסלאם הפוליטי שדיברתי. למה? כי זה גם נותן כוח אלקטורלי.
נותן כוח אלקטורלי על אנשים שהתחנכו על ברכי הערכים המוסלמים הקיצוניים ביותר, במשך שנים שדיברתי, אותם ספרי לימוד, אותם תכנים, אותם מרכזים אסלאמיסטיים, אותם דרשות, אותם דרשות שכל יום שישי קוראים את זה במסגד, כן, ביום הג'ומעה, ואז זה מביא גם לכוח אלקטורלי. הקהילה מתרחבת, האנשים האלה אחר כך מתברגים בכל מיני אגודות פוליטיות. אנחנו ראינו לפני מספר חודשים שאסלאמיסטים שנבחרו לראשי ערים בבריטניה, כן? היה אפילו, אני לא ממש זוכר באיזה עיר זה היה, אני חושב שאולי זה לידס או עיר קטנה יותר, אל תתפסו אותי במילה, אבל באיזושהי עיר בבריטניה, הבחור שם שנבחר, או לפחות מהגוורדיה הבכירה במועצה שם, באותה עירייה, והוא דיבר על, זאת אומרת, המצע שלו, הוא אמר שאנחנו, זאת אומרת, אמר, המערב, אכלתם אותה באיזשהו מקום, אנחנו ננצח אתכם ואנחנו נקים פה חליפות, מעבר לזה שהוא אמר תחי פלסטין וכולי, כן? הוא בכלל נבחר לנהל עיר בבריטניה, אבל מה שמעניין אותו, הנושא של פלסטין וחמאס ועזה וכולי. וזה חלק מאותו כוח אלקטורלי שמתחיל 20 ו-30 שנה קודם, ואנחנו רואים גורמים כמו חמאס שמנצל את הפעילות של אחים מוסלמים בבריטניה משנות ה-50, כן, ומשפיעים על המערכת הפוליטית בסופו של דבר, כדי לקדם אג'נדות אסלאמיסטיות שמתחילות מאנטי ישראלי, אנטי ציוני, אנטישמי וגם אנטי מערבי, זה הולך ביחד. אתה בעצם מנסה לנצח את הכופר במרכאות מבפנים. אתה משתמש בכלים המערביים, הרי מה זה כוח אלקטורלי? מה זה בחירות? מה זה דמוקרטיה? אלו הם כלים מערביים, אלו הם כלים של הכופרים, כן? אבל זה בסדר להשתמש בכלים של הכופר לטובתי, וזה מה שהאנשים האלה עושים. וזה, לדעתי, סכנה מאוד גדולה לבריטניה, אבל זה מה שאנחנו רואים בבריטניה, זה בעצם מראה למה שקורה בכל אירופה, או עלול לקרות באירופה גם בהמשך. במדינות כמו בלגיה, צרפת, הולנד, גרמניה, מדינות סקנדינביה ומדינות נוספות. בריטניה כראי לסכנה שאורבת לאירופה, והם צריכים להבין, האירופאים, ובכלל מדינות המערב בכלל, שהם וישראל באותה סירה. לא סתם, לא סתם, אחים מוסלמים שמאיימים על התרבות המערבית, הם מקושרים לחמאס, שהוא גורם שאיים וארגון טרור שמאיים על ישראל ויצא, ואנחנו נלחמים בו. אנחנו באים ואומרים לאותם אירופאים, חבר'ה, אנחנו באותה סירה. תבינו שאותם אסלאמיסטים שאצלכם במדינה, ואותם חבר'ה מחמאס ואותם אנשים, בסופו של דבר האינטרס הוא אותו אינטרס. הם באו בעצם לקדם ערכים אסלאמיסטיים בשביל שיום אחד תוקם חליפות אסלאמית. ההבדל ביניהם לבין אותם חבר'ה משוגעים של דאעש שאתם רואים, אותם חבר'ה עם המצ'טות וכל הפיצוצים והעניינים, זה שהם לא באים ואומרים אני עושה את זה עכשיו, הם אומרים אני עושה את זה באופן מדורג, מתוחכם, אבל לשם הם חותרים. וזהו, בזה נראה לי אפשר לסיים את הפרק הזה. אני אעשה עוד פרק, אני אגע עוד בנושאים שקשורים לאחים מוסלמים, אולי יותר אני אגע באחים מוסלמים דווקא במזרח התיכון, דווקא ניקח דוגמה של מדינה ערבית במזרח התיכון, שאולי או מצרים, או דווקא, אתם יודעים מה, אולי בואו נדבר על ירדן, שגם הזכרתי את זה בפרק הקודם. אני חושב שניקח את הדוגמה של אחים מוסלמים בירדן, כן, איך בעצם מאיימים על שלטון המלוכה של עבדאללה, כן, הממלכה ההאשמית. זאת אומרת, אנחנו היום נגענו בעצם באיזשהו case study כזה של אחים מוסלמים, איך זה באירופה, דוגמה לאירופה. פרק הבא, בוא ניגע case study של מזרח תיכון. אחים מוסלמים, מדינה שהיא במזרח התיכון, מדינה ערבית,
עם משטר שהוא אנטי אחים מוסלמים, ומה הם עושים כדי לערער, ואיך הם ככה בעצם אה, עושים את הפעילות שלהם, והם משתפים פעולה גם מול חמאס פלסטינים, זה הכל מתקשר ביחד. זהו חברים, זה הפרק של היום, אני באמת מקווה שנהנתם מהפרק. אם אהבתם את הפרק, תנו לנו לייק, זה מאוד יעזור. מי שצופה או מאזין לפרק הזה בספוטיפיי, תנו לנו 5 כוכבים, זה מאוד מאוד יעזור לנו. עכשיו, יש לכם מתחת לסרטון הזה, יש לכם את הפרק הקודם של האחים המוסלמים, וגם עוד סרטון שמתקשר לחמאס, לפעילות של ההסתה. וזהו חברים, זה הפרק של היום ואנחנו נתראה בפרק הבא. ביי ביי.